שלום, גל, כוכב הצפון, שמענו עליך הרבה, בעיקר מהקלה שלי יסמין סולבקנין ענבר, שגם עובדת בתיירות. נפגשנו עם לק, ואנחנו עכשיו מסיימים 3 ימי טיול מקסימים, מצ'נגמאי לצ'נגראי וכל מה שבדרך. יצא לנו להכיר את האזור הזה של תאילנד בצורה חדשה, עם כל מיני אטרקציות וחוויות נחמדות מאוד. והכי חשוב זה לק, שבאמת הוא גם נהג מעולה, הוא גם מדריך מעולה, הוא גם בן אדם נפלא, חייכן, צחקנו מלא, ואין רק מילים טובות להגיד עליו, חשוב שתדע. בנוסף, אני רוצה להוסיף את הבקיאות שלו, גם בנושא הבודהיזם וגם בנושא החקלאות וכל מה שקורה פה מסביב. היה מעניין מאוד לשמוע, גם שהתעמקתי בדברים, הוא בהחלט ידע להגיד, ידע לתת את כל התשובות, כל ההסברים, שבהחלט יראו על בקיאות ועל ידע רב. תודה רבה.